משחק, רוקביצה. באר שבע לא מצליחה לנשום. סונגרן, המגן השוודי, עכשיו עם נגיעה ראשונה בכדור, מנסה להטביע, הוא מסדר קרב. מסייע לו, מגביע את זה לא טוב, אנסה מרחיק. החדשה. ועכשיו גולדברג לקורנו. ג'אבר. הוא בצורה חלקה. אצילי כבש בעונה שעברה פעמיים. כמו שדבר, במערך מובהק של 4-3-3, יש לנו את חזיזה בצד אחד, אצילי מצד שני, ברוקביצה כחלוץ מרכזי. אצילי עם נגיעה יפה, הצידה מרווח לקורנו. את הפתיחה שלהם, איך הם מסתכלים בהתקפה, והיום אתה יודע, בכדורים. היינו נוהגים להגיד, תן לנו שני קשרים טובים ונבנה עליהם משחק. היום נוטים כולם לשחק עם פאז עוד שני שחקני התקפה. ואנחנו רואים פה את שני השחקנים האלה באגפים, שני החדשים, שניהם משחקים להתקפה. אנחנו רואים גם את סונגרן. קורנו עכשיו עם הכדור לבו של חזיזה שינסה להגביע בנגיעה. ובאר שבע שוב מאבדת. שאלה גדולה, פרני, ויש לך את... יש עוד את תמיר. מה? כן, כן, לא, וכמובן את הילד, את מאור לוי ועוד, לא, באמת לא חסרים, יש הרבה מאוד שחקנים. בוא נראה, אבל עכשיו את צ'אבר מוציא שם את הרוחב. יש לתת גול במצב כזה. גלאזר מונע את ה-2-0, בסדר? לא. מדייק... אתם כל הזמן לצאת יותר לעבר מרכז המגרש. קורנו, עובד שם יפה ונותן לחמש, כמה הוא מגיע מהליגה השנייה בספרד. והנה ההגבהה שלו ברגל שמאל. הוא מטייל, גלת בנגיעה עדינה את השער של אצילי. קורנו נותן... הנה אנסה. כן, אחד מהבולטים במשחק עד השער הליגה. לא בגלל להכנה. הנה קורנו, שלמה, הוא מאושש. הוא רץ, כן. כדור קדימה לרוקבי. איזה כדור, שם מטר, 30 מטר. הוא שם את הכדור על הרגל של רוקבי צד. דברים טוב יותר, אבל שניהם מוצאים חן בעיניי. הוא צד שמאל הרבה יותר פעיל מצד ימין שלמה. כן, דור מיכה, אם הוא לא משחק בקישור, הוא משחק מתחת לשני החלוצים, לא צריך לשחק. לופז. סונגרן להציל. מי במרכז? אנסה שם, חתואל מנסה לעשות הדריבל על פלניץ'. לא חלוץ בשביל הפועל באר שבע. שנה שעברה הוא הוכיח שכן, אבל בסדר. כמעט. דדיה מצליח להכניס שם רגל, ויטור שולח את זה קדימה, קורנו מרחיק. לא מרבה לכבוש אם בכלל, והוא היה חייב. תמיד. אבל הוא נמצא בתוך הרחבה לא פעם אחד, לא פעם אחד. עונה עלי מוחמד, היה במדי בעיקר ירושלים, ינואר 21. סונגרן מנסה לה... לוהט היום מוחמד. מספר אחד. סונגרן מגביע. איזה אגבר. ג'אבר. יוצאת מן הכלל בספרד, באנגליה ובאוסטרליה. באר שבע מחזיקה בכדור. שגיב יחזקאל. כפי שהיה בהתחלה. ויטור לוחף את הכדור קדימה לעברו של חמד, אבל קורנו ראשון. זה מגיע לחמד.
אבל ההפתעה שהוא הלך דווקא לבן שבע, כנראה שמכבי חיפה חיפשה חלוץ טוב יותר. חמישה מול חמישה, יחזקאל מוכשל, יחזקאל זורק את הופעת הבכורה. נדבר קודם על האיש הזה שלו כאלו, וכמובן שהפוקוס מיד אחרי הערב עובר לכוננות אולימפיאקוס, יום רביעי כאן. סופי יחד עם אצילי, אתם ראיתם את המשחק כמונו, הייתה פה מחצית ראשונה של 3-4-0, הייתה חייבת לעשות את 2-0, אם תרצו גם הצלה גדולה של בררו מהקו, אבל... אבל היה נגדל שם. נכון, היה בתחילת המהלך, אתה צודק. הכל היה במהלך, המהלצנית שלו בכלל, והוא נגע קדימה, רגל אחד מושבת קדימה, אף אחד לא יכול להגיש לנו. דקה וחצי.